כבר לא אשאל אותך מאיפה באת, אשמח שאת פה. והפרחים מפוזרים על השולחן, הצהובים שאת אוהבת. אני אומר שנאמין, אני אומר ועד הסוף. עד שיעלה היום הבא תאמרי שאת שייכת, והבוקר אז יאיר לשתום הכל אותנו גם. ביום ב' בכסלו תש"י, 23 בנובמבר 1949 בקיבוץ גבעת ברנר. בהיותו בן שנתיים עברה המשפחה לחיפה והתגוררה בסמוך לבית החולים רמב"ם בו עבד אביו כרופא. אמיר החל ללמוד בבית הספר היסודי בת גלים, ולאחר שמשפחתו עברה לטבריה סיים שם את לימודיו בבית הספר היסודי. בשנת 1964 עבר עם משפחתו לחדרה בה סיים את לימודיו בבית הספר התיכון. אמיר היה תלמיד מצטיין, בעיקר במקצועות ריאליים. הוא התגבר בנקל על בעיות מתמטיות מסובכות, ונהג לעזור לחבריו לכיתתו בתחום זה. הוא היה צנוע בהליכותיו, נחבא אל הכלים, ואת אשר עשה בשקט, באיפוק רב וללא יומרות. אמיר היה בעל נפש רגישה ובעל תכונות של אומן. הוא היה מצייר ומגלף בעץ, ולא שנזקק ללימוד ולהדרכה, בהביאו בקווים פשוטים ומהירים את רגשותיו העמוקים והחמים. בעדשת מצלמתו קלט תמונות נדירות ביופיין שנושאיהן אם וילד, פרידה מאב היוצא למרחקים, או זוגות נאהבים לאור ירח. הייתה בו אהבה עזה לדברים בעלי אופי רומנטי. הוא לא בא לצאת לשפת הים, שם היה מוצא מרגוע ומפלט, והביטו בדייגים ובדמדומי השקיעה המשתקפים בה. וגל שקט של רגש מתפקע עם השער בלילה, עם הקר לידך כל הזמן. אני מרגיש שמשהו ישתנה, העייפות תחלוף, האור יעלה, ואז אכיר אותך יקירה, ומיד תכירי את אותי. תמיד פחדתי להשתגע, שהלב יקפא והתרוקן, אבל עכשיו כמו שאני חושב, יש לי סיכוי להינצל, אני חושב. עליו שנות שירותו. בעיצומה של מלחמת ההתשה, הקרבות הקשים שניהלו כוחות השריון של צה"ל נגד המצרים, התגלה אמיר כתותחן מעולה. הוא היה איש צוות למופת, היה הראשון שהתנדב לפעולות שדרשו העזה ואומץ החורגים מגדר הרגיל. במלחמת ההתשה הוא היה שותף להפגזת בתי הזיקוק בעיר סואץ, ולזכותו נזקף טיבוען של 2 אוניות במימי פורט סעיד. בעת ביקוריו בבית השתדל להצניע ככל האפשר את החוויות שעבר, כדי לא להדאיג את הוריו, שידעו רק מעט על אודות הפעולות הנועזות.